שלום, קורס 219, מחזור מאי 2024, תוכנית לספירת כמות אנשים בחדר בכל זמן נתון. מציג איציק אלישע. מטרת התוכנית להציג בכל רגע נתון את כמות האנשים שנמצאים בחדר על גבי מטריצת LED 8x8. כמו שאתם רואים כרגע, מוצג פה המספר 105, זה המספר שקבעתי כהתחלה רק לשם הניסוי. כיצד עובדת התוכנית? התוכנית עושה שימוש בשני גלאי קול, אפשר לראות אותם פה, זה הגלאי הראשון וזה הגלאי השני. הגלאים האלה מופעלים על עיקרון שליחת גלי קול וקליטת גלי ההדים, כדי לחשב באיזה מרחק נמצא האובייקט שאותו הם בודקים. אם האובייקט נמצא במרחק של 2 סנטימטר ועד 10 סנטימטר, החיישן יקבל חיווי חיובי להפעלה, וכאשר שני הגלאים מופעלים אחד אחרי השני, יתקבל חיווי למעבר פנימה או החוצה מהחדר, ותצוגת הלד תתעדכן באמת בהתאם לכמות האנשים שנמצאים בחדר. הרעיון המקורי שלי אגב היה להשתמש בגלאי קול אחד ובכפתור לחיצה כאילו אדם דורך על שטיח דריכה בכניסה או ביציאה, אבל בסוף החלטתי להשתמש בשני סנסורי קרבה המופעלים על קול. הסנסורים האלה מופעלים, כמו שאמרתי, במרחק של 2 סנטימטר ועד 10 סנטימטר. את המרחק הזה קבעתי רק לצורך מניעת הפעלה סתמית בזמן בניית התוכנית, והשארתי את זה כרגע בכוונה בצורה הזאת כדי להמשיך לחקור תקלות. המערכת בסופו של דבר צריכה להיות מותקנת על גבי משקוף הדלת, ועל מנת שהיא תוכל למדוד מעבר של אנשים, היא צריכה להיות מותקנת בגובה של בערך מטר, על מנת שתוכל גם למדוד אנשים קטנים או ילדים. רוחב משקוף סטנדרטי הוא בערך 80 סנטימטר, ואני מעריך שהחיווי הנכון צריך להתרחש במרחק של עד 40 סנטימטר ולא עד 10 סנטימטר. אני כמובן אעדכן את זה לאחר סיום החקירה והניטור של כל הבאגים. כיצד המערכת מחשבת את כמות האנשים? כאשר מופעל סנסור אחד, שזה הסנסור הזה, ולאחריו מופעל סנסור מספר 2, התוכנית תעלה את כמות האנשים בחדר ב-1, ולהפך, אם סנסור 2 יופעל לפני סנסור 1, כמות האנשים שתוצג תרד ב-1. כדי שהמערכת תעדכן את כמות האנשים, הסנסורים צריכים לפעול בתוך פרק זמן מסוים. על מנת לנטר תקלות, החלטתי שפרק הזמן הזה צריך להיות שנייה אחת. בפועל, זמן של שנייה אחת הוא זמן ארוך מדי, מאחר והסנסורים מותקנים במרחק של בערך 15 סנטימטר אחד מהשני, ובן אדם ממוצע, כשהוא הולך, הוא עובר את המרחק הזה הרבה יותר מהר. כאשר מופעל אחד מהסנסורים, מתקיים איזשהו מנגנון ספירה פנימי שמסמן אחד לאותו סנסור שהופעל, וכאשר מופעל גם הסנסור השני, המנגנון הזה, הספירה הפנימית מתאפסת לשני הסנסורים. זאת אומרת, אם סנסור אחד מופעל תחילה, אז תהיה איזושהי ספירה פנימית לסנסור אחד, ולאחר מכן סנסור 2 מופעל, אז הספירה הפנימית תתאפס ל-0. ואם יופעל קודם כל סנסור 2, אז יהיה איזשהו קאונטר 2 שיקבל את הספרה 1, וכאשר יופעל סנסור 1, הקאונטר 2 יקבל את הספרה 0. ניטור תקלות. כדי שאני אוכל לבדוק את התוכנית שלי, החלטתי להוסיף כל מיני דברים שיעזרו לי בבדיקה. אתם יכולים לראות פה נורות LED. זו נורה אחת, ויש פה עוד נורה שנייה. הנורות האלה ידלקו ברגע שהסנסורים יופעלו. נורת LED אחת תדלק כאשר סנסור 1 יופעל תחילה, והיא תכבה כאשר סנסור 2 יופעל. זה אומר ששתי הנורות יהיו כבויות, ונורה מספר 2 תדלק כאשר סנסור 2 יופעל תחילה, ותכבה כאשר סנסור 1 יופעל לאחר מכן.
הוספתי גם תצוגת מוניטורים לפרמטרים נבחרים, והתוכנית תדפיס את המוניטורים האלה על גבי מסך מחשב, כדי שאפשר יהיה לנטר את התקלות. תצוגה על מטריצת ה-LED. המטריצה לא יכולה להציג יותר מספרה אחת, וכדי להציג יותר ספרות, המטריצה מציגה כל ספרה לפרק זמן מסוים. במקרה הזה אתם רואים את הספרה האחת מהבהבת, לאחריה הספרה 0 ולאחריה הספרה 5. אני עושה את זה בכוונה, את הספרה האחרונה מוצגת הרבה יותר זמן מכל האחרות, כדי שאפשר יהיה לזהות מתי נגמר המספר. ככה אפשר יהיה להבין כמה אנשים נמצאים בחדר, גם אם יש לנו רק מטריצת LED אחת. במידה ויהיו יותר ספרות או פחות ספרות, כל הזמן הספרה האחרונה תוצג פי 3 יותר זמן מהספרות האחרות. במקרה הזה כל אחת מהספרות מוצגות במשך 0.15 שניות, והספרה האחרונה, שהיא מוצגת פי 3 זמן, מוצגת כמעט חצי שנייה. אני רוצה להציג לכם איך עובדת התוכנית, ולצורך הדבר הזה אני אפעיל כרגע את סנסור 1. אפשר לראות ש-LED 1, אני בכוונה הפעלתי את סנסור 2 תוך פרק זמן קצר, אבל אפשר היה לראות ש-LED 1 נדלק, וברגע שהפעלתי את סנסור 2, תוך פרק זמן של שנייה, תצוגת ה-LED התעדכנה ל-106. אותו דבר קורה כאשר בן אדם יוצא מהחדר ומפעיל קודם כל את סנסור 1, ואחר כך את סנסור 2, ואחר כך את סנסור 1. כמובן שתצוגת ה-LED מתעדכנת ומציגה עוד פעם 105 שניות. אפשר לראות, אני לא יודע אם אפשר יהיה לזהות, אבל המערכת מציגה פה את הפרמטרים השונים. הפרמטרים שבחרתי להציג זה את המיין קאונטר, את הקאונטר 1, האם הוא אקטיב או לא אקטיב, קאונטר 2, האם הוא אקטיב או לא אקטיב, את המרחק של סנסור 1 ואת המרחק של סנסור 2, ואת הזמן מרגע הפעלת הסנסורים. זהו, אני מאוד רוצה להודות לכם, להודות לתומר על ההדרכה הנפלאה, שיהיה לכולם בהצלחה.